תראה אותנו. תראה את הלוק. תראה את האנרגיות. תראה את הקצב, האווירה, החשמל, הפסון. אין לנו את זה. אף אחד לא אמר לנו בגיל 30 שלהיות זמר בגיל 60 זה פחות מבין. אתה לא אומן, אתה בדרן. בגלל זה הלוח של דודו מפוצק חצי שנה קדימה. בואו באמת ניתן למוזיקה לדבר. אתה צריך משהו חדש, גימיק. מריח פה כמו גופה. איתה? אתם בטוח לוקחים את אמריקה, איך? יש הופעה ענקית באמריקה, חבילות של כסף. איפה הזמרת שלך? היי מיקי. איזה גימיק. אתה לא חושב שאנחנו צריכים לדבר על זה קודם? מי שלא מתאים לו יכול לקום וללכת. ניסוע. חבר'ה, איזה אמריקה? אנחנו לא מעניינים אף אחד, די. אתה רוצה להמשיך להופיע בחלטורות? כמה שנים עוד נשארו לנו, כמה? מיקי, אני צריך את הכסף הזה. בונה, אתם מעלים פה את הממוצע גילאים באיזה 30 שנה. זה או דודו או אנחנו. כל העתיד של להקת המחשמלים תלוי בך. מיקי והמחשמלים. Where are you coming from? Israel. אתם קוטים שעוד באה, גם אנחנו נהיה פה. אתה יכול כבר להישאר פה. אתם תראו, אנחנו עוד נעשה את זה, ובגדול.